יסוד גדול בדרכי השם, ככתוב בספר דניאל ב' כף א', כתוב יאיב חוכמתה לחכימין. אומרת הגמרא בברכות נ"ה, אין הקדוש ברוך הוא משים חוכמה אלא לחכמים. כשהקדוש ברוך הוא מחפש להעניק חוכמה, הוא דווקא מחפש את אלה שיש להם חוכמה ולא אלה שזקוקים לה, אלא מבקש לתת לאלה שיש להם כבר חוכמה מלפני כן. נותן חוכמה דווקא לאלה שכבר יש להם חוכמה. הגמרא במכות כף ג' אומרת עוד כלל מעין זה, אין מזרזין אלא למזורזין. וזוהי הדרכה עבורנו. אם מבקשים להשקיע כוחות בתלמידים, עדיף להשקיע כוחות בטובים, לשפר אותם עוד, מאשר באחרים שזקוקים לכך יותר. ואפילו ייתכן שלגביהם זו הצלה. אבל אין מזרזין אלא למזורזין. אלה שדווקא מצד עצמם הם זורזין. אם קיימים כוחות מוגבלים, אז צריך להעניק אותם למזורזין. אם יש לך מספיק כוחות לטפל גם באלו ואלו, אין בעיה. אבל אם יש לך מעט כוחות, מה צריך לעדיף? צריך לעדיף להשלים את המושלמים יותר. באמריקה משקיעים כוחות רבים בחינוך, אבל שם משלמים הורים הרבה כסף. ולכן מחנכים לא יכולים לנהוג בשיטה שאמרנו כעת, שכן הם מקבלים שכר גם מהורים שילדיהם חלשים. אז חייבים להשקיע בהם בשווה. ולא יכולים להתמסר רק לעילויים. מלמד צריך ללמד לפי מה שמשלמים לו. כמו שכשרויות מקבלות כסף לפי החומרות שלהם, אבל אם הן לא מחמירות כמו שהן אומרות ומאכילות נבלות וטרפות, אז הן גזלנים והן עוברים לא רק על יורי דעה, גם על חושן משפט. אבל אם מחנך הוא בן חורין, לנהוג לפי שכלו התורני, הכלל להשקיע כוחות דווקא בטובים. כתוב שמתוך 1,000 תלמידים שבאים יוצא אחד להוראה. אז אם יש בידו ברירה לקבץ חבורה של מצוינים ולהתמסר להם, או לאסוף המון רב של ילדים פשוטים ולשפרם, עדיף להתמסר למצוינים, וזה כלל בדרכי השם. אז בואו נראה כמה הכלל הזה גדול. אומר הרב אביגדור מילר, זיכרונו לברכה, לפני 50 שנה, עמדתי עם ריבי, זיכרונו לברכה, ועם עוד מספר חברים בשדה ליד סלובודקה. ושאלנו אותו, ישיבת סלובודקה מחנכת לחסד, מדגישה את הגדלות בעשיית החסד. אולי צריך לצאת ולעשות חסד עם כל ישראל? עלה לנו הרב, החסד הגדול ביותר שאתם מסוגלים לעשות עם כלל ישראל, זה לעשות משהו מעצמכם. אם תעשו משהו מעצמכם, זה חסד גדול לעם ישראל.